שלום. אורות עמוד צדי ד' פסקה סמך ג' שורה רביעית. ופנימיות זו שהיא נשמת הנשמה העליונה קבועה היא בנשמה הסגולית אשר לישראל ואינה זזה ממנה. כלומר, אדם מישראל, גם אם הוא מקולקל במעשים, בדיבורים, במחשבות ובמידות, עדיין הפנימיות לא נפגמת. הפנימיות היא חתומה בחותמו של הכהן הגדול. אדם ישראל, יש בו צד ישראל, צד לוי, צד כהן, צד כהן גדול. הצד כהן גדול שבכל אדם ישראל זה הפנימיות האלוקית הסגולית. זה נשמת הנשמה העליונה. והיא קבועה בנשמה הסגולית אשר לישראל. כל עם יש לו נשמה. העם הוא לא תוצר היסטורי, תרבותי, חברתי של מאורעות, אלא יש לו נשמה. לא בגלל המאורעות העם הוא כמו שהוא, אלא בגלל שהוא כזה, המאורעות הם כאלה. שני עמים הנתונים באותם המאורעות יגיבו בצורה אחרת. עם ישראל עבר היסטוריה שלפעמים גם עמים אחרים עברו, אבל הוא הגיב אחרת. בגלל הנשמה. עם ישראל, במיוחד, זה לא יצירה היסטורית, טבעית. זה יצירה אלוקית, אל טבעית. עם זו, יצרתי לי. תהילתי, יספרו. השם יצר לו עם. אשר תפקידו, לספר תהילת השם, לגלות שם השם בעולם. לפעמים זה קשה לראות, צריך מבט פנימי, אבל זה קיים. הרב קוק הוא הכהן הגדול, הוא רואה את הנשמה הסגולית. היה ראוי שכל הרבנים יראו, אבל הם אינם רואים. אז הוא רואה, והוא מודיע, והוא מגלה. ועל ידי זה הוא מרפא. ריפוי האומה זה מתוך ההכרה של אותה סגולה. גם אדם פרטי, יש מצוות תוכחה. יש חושבים שמצוות תוכחה זה ליצוק עליו. מצוות תוכחה
זה להיות סוכן שינוי, לחולל שינוי באדם. איך מחוללים שינוי באדם? שהולך בדרך לא נכונה. הוא הולך בדרך שהוא רוצה, שהוא מרגיש שטוב לו, שהוא נוטה. תשובה. אומרים לו, תראה, אף על פי שאתה הולך בדרך לא נכונה, אני אוהב אותך. מכיוון שאני אוהב אותך, אני מכיר אותך. או בגלל שאני מכיר אותך, אני אוהב אותך. אני מכיר אותך יותר טוב ממך. ואני מודיע לך שבתוכיותך אתה לאין ערוך יותר טוב ממה שאתה עושה. ואני אוכיח לך את זה. נגמרה מצוות התוכחה. אז האדם אומר, אם ככה, אני אעשה תשובה. והוא הדין לגבי האומה. לכן ישלחו שלוחים מיוחדים מריבונו של עולם. בדורות האחרונים. במיוחד, השפת אמת, ורבי צדוק הכהן, והרב קוק. השפת אמת חסיד. רבי צדוק הכהן מתנגד שנעשה חסיד. והרב קוק הוא לא חסיד ולא מתנגד. הוא כללי. הם שלושת השלוחים הגדולים. אם כי יש עוד שלוחים. אבל הם הכי בולטים. שביררו עד תום את הסוגיה הזאת של סגולת האומה. האומה ברית קרוטה עם כנסת ישראל שלא תתאמה לעולם. כולה. תומה גמורה. עם ישראל יכול להתאמה תומה חלקית, אבל לא תומה גמורה שמגיע עד הסגולה. חלקים מעם ישראל יכולים להתאמה תומה גמורה, אבל לא כל האומה. כל האומה לא יכולה להתאמה תומה גמורה, רק תומה חלקית. אז היו, אבל חלקים יכולים להתאמה תומה חלקית. אז אם הם מתמאים הוא תומה חלקית, מה? עמוד סמרגים. אז הם יוצאים מעם ישראל. כן, עמוד סמרגים למטה. ברית קרוטה היא לכנסת ישראל כולה שלא תתאמה תומה גמורה. אז יכול להיות חלקים כן, כמו עשרת השבטים שהגמרא מבררת שנתמאו תומה גמורה והם יצאו מכלל ישראל. האם האם עשרת השבטים עתידים לחזור? מחלוקת משנה סנהדרין. יש אומרים כן, יש אומרים לא. ירושלמי כן, והם הגרים לעתיד לבוא. כלומר גוי שבא ומתגייר זה סימן שנשמתו מעשרת השבטים. אז הוא לא צריך להתגייר. הכל יתערבב. אה,
אם כן, חלק יכול להתאמת טומאה גמורה. איך אני יכול לדעת? אם היהודי הזה נטמת טומאה גמורה או לא. מסכת עבודה זרה י"ז עמוד א' מביאה את הפסוק, כל באיה לא ישובון. איגרת של הרב קוק, בימינו זה לא קיים. פעם היה קיים, בימינו לא. למה בימינו לא? זה כבר סודות בריבוע. לא רק סודות של הנשמה הישראלית, אלא סודות של הנשמה הישראלית בדור הזה. היה נגרות של הרב קוק לרב מילשטיין על בניו שלכאורה לגמרי יצאו החוצה. הם פנו עורף לתורה, לארץ ישראל ולעם ישראל, ונעשו לגמרי רוסים במהפכה הקומוניסטית. היה נגרות גם בספר במרחקים תזכרוני. יש גם שם 6-7 אגרות לרב מילשטיין עם פירוש המילים והביטויים. בדור שלנו לא. יכול להיות גם בדור שלנו, אבל זה יוצא דופן. אבל באופן כללי לא. אלה נשמות אחרות. כל דור נשמות מיוחדות. אם כן, הפנימיות הזו, שהיא נשמת הנשמה העליונה, קבועה היא בנשמה הסגולית אשר לישראל, כלל ישראל, וכל אדם מישראל, כל אדם מישראל זה כבר יותר עדין, גם עם נצח ישראל פרק י"א, ישראל שחטא, קידוש ל"ו, אתם קרויים בנים, אומר רבי מאיר, שנאמר, בנים שחלים, ואומר, בנים לא אמון בם, ואומר, בנים משחיתים, ואומר, תחת אשר יאמר לו, מי אתם יאמר בני אל חי, מהי ואומר? זה אומר, הוא שחל, הוא טיפש, הוא שוגג, בנים. אבל אם הוא לא מאמין, לא, גם בנים לא אמון בם. טוב, הוא לא מאמין, אבל הוא לא עובד עבוד עזר. בנים משחיתים. טוב, הוא בנים, אבל הוא לא בנים סוגל, לא בני אל חי. ורבי יהודה אומר, לא קרויים בנים. או, מחלוקת. מי שלא נוהג בין הבנים, הוא בנים או לא בנים. תשובה, באיגרת תקנה, הלכה כרבי מאיר. כן, אבל מה הסברה של רבי יהודה? נצח ישראל למערל, פרק י"א, רבי יהודה דיבר על הפרט, לא על הכלל. פרט זה יכול להיות, לא הכלל. מה הקנה מידה של הפרט? כל זמן שהקישור לכללות האומה ולצביונה חי בקרבו. כל זמן שהוא חפץ בכלל באושר והצלחת האומה הישראלית, אף על פי שאינו יודע לקרוא בשם ולפרש את צפונותיו, ואפילו טועה במעשיו ודעותיו, תוכו קודש קודשים. קנה המידה הוא קשור לעם ישראל. זה קנה המידה.
אף על פי שהוא טועה במעשיו, הוא לא שומר תורה ומצוות, הוא בדעותיו והוא כופר, אבל הוא קשור לעם ישראל. פעם מישהו נתן הרצאה לסטודנטים באמריקה, חילוניים, אמרו, המדינה הזאת לא בסדר, המדינה מתעללת בערבים, לא נותנים להם מדינה, וזה רע מאוד, זה פשע, חטא, מה שעשו לנו בגלות, עכשיו עושים עכשיו. אמר המרצה, אם פורצת מלחמה עכשיו, בין עם ישראל וארצות ערב, לאיזה צד אתה מתגייס? כן, פורצת מלחמה, מגיע לנו, אחרי שאנחנו מתעללים בהם, אז הם מסכנים, הם עם מדוכא, אז הם מתקוממים. אם פורצת מלחמה, באיזה צד אתה מתגייס? כן, זה מגיע, באיזה צד? צד עם ישראל. נגמר הדיון. הוא מבולבל על כל הראש, אבל הוא יתגייס פה. זה קנה המידה. כמו שכתוב, זה יאמר לשם אני. וזה, מה? בשם ישראל יכונה. אני יהודי. זה יאמר לשם אני, ירא שמיים, צדיק, וזה אומר, אני יהודי. מובא בספר צדקת הצדיק ורבי צדוק הכהן. אפשר לקבל ספר צדקת הצדיק. אחר כך נצטרך למצוא את הפסוק הזה ואת המקום הזה. איפה הפסוק הזה? איפה הפסוק הזה? אף אחד לא יודע בעל פה איפה הפסוק הזה. סמך בית. הפסוק ישעיהו ממדלת ה. אז זה פסקה סמך בית. לא, זה לא. עשרים ואחד, נקווה שזה פה. כן, פסקה נון דלת. עיקר היהדות בקריאת שם ישראל. צדקת הצדיק נון דלת. עיקר היהדות בקריאת שם ישראל, כמו שנאמר, זה יאמר לשם אני, ובשם ישראל יכונה. שלא יהיה לו רק מעלה זו שמכונה בשם ישראל. די. הוכחה.
ומצינו ברש פרק כלל גדול, גר שנתגייר בין האומות. הוא גר בגרינלנד. אין שם אף יהודי. עוברים בטיול שלושה יהודים, אומר אתם מה, מאיפה אתם באים? יהודים. או, אני רוצה את יהודי, תלכו לגייר אותי? אבל יש לנו מטוס עוד שתי דקות. נו, שתי דקות, מהר. טוב, אתה רוצה להיות יהודי? כן, כן, מצוות, כן, כן. תטבול במים הקרים, כן, כן, מזל טוב, גם עולים למטוס. אז מה איתו? מביא חטאת על החלב ועל הדם ועל השבת ועבודה זרה. מביא חטאת אחת, כי כל החיים הוא אכל. אז זה עבירה אחת, שכחה אחת. הגמרא אומרת, שכח שזה שבת, מביא חטאת על כל עבירות שבת. ידע שזה שבת, אבל לא ידע שאסור לכתוב. כתב כל השבתות, לא ידע כלום. שואלת הגמרא, איפה הגרלת האדם, לא ידע כלום על שבת. התגייר בין הגויים. עיין שם, זה לא ידע כלל שזה אסורה. ואפילו על עבודה זרה ושבת. הוא לא ידע שהוא אסור לעבוד עבודה זרה. הוא לא ידע שיש שבת. ונמצא שלא ידע כלל מכל התורה. אז הוא התגייר למה? תשובה. ובמה הוא גר? להתחייב חטאת. רק בקריאת שם ישראל. די. אני מתגייר להיות יהודי. הוא יהודי. כמובן, במדינת ישראל זה לא שייך. כי אין אדם שלא שמע על השבת ועל עבודה זרה ועל הכשרות. זה רק אם הוא גר בגרינלנד. ובזה יובן מה דיירי גבל יעבור על המערת דת להיות ישמעאל. אומר לבן אדם, תתאסלם או שהורגים אותך, תיהרג. בגרת תימן, בגרת קידוש השם. הרמב״ם לא אומר כך. אבל פה זה לא שיטת הרמב״ם. אף על פי שאין עובדים עבודה זרה. האסלאם זה לא עבודה זרה. זה לא שפיכות דמים, זה לא גילוי עריות. ודאי יש מוסלמים שעושים כל זה. אבל זה לא מיסודות האסלאם. אבל יש מיסודות האסלאם ג'יהאד. לא, זה מלחמה. אין שם מצווה של שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. אז למה זה ברג וליעבור? וכן נזהרים על גילוי עריות ושפיכות דמים. אבל הם רוצחים. יש להם תירוצים. גם גילוי עריות יש להם תירוצים. כך קוראים להם. אלה שעושים מרד עכשיו, דאש. הם טוענים שאם הם תופסים אישה והיא שבויה והיא שפחה, אין גילוי עריות. כי זה רכוש שלו. הם מצאו תירוץ. אבל הם לא אומרים שגילוי עריות מותר. רק הם טוענים שפחה זה מותר. וכן הלאה שפיכות דמים. נכון. אז למה זה בהרג ואל יעבור? ואין קופים כלל על אותם שלוש עבירות דהרג ואל יעבור. אתה יכול להיות מוסלמי, ואף אחד מוסלמי לא יכריח אותך לשלושה אלה. אתה רוצה, אתה צריך תירוצים. ועבודה זרה בכלל אין. אז למה הוא ירג יעבור? אבל המרת שם ישראל לבד. אתה אומר, אני כבר לא יהודי, אני מוסלמי. זה שקול ככל התורה, כולה. הוא כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ואין רדווז מזה. תשובת הרדווז, חלק ד' צדי ב', פסק שיהרג ולא ימיר דתו לדת ישמעאל. הוא
לא כמו הרמב״ם. קושי על הרמב״ם. יש הוכחה לרדווז. על שרוך נעל יארג וליעבור. כלומר, על היהודים יש שרוך נעל כזה, ולגויים שרוך נעל כזה, קופים עליו יארג וליעבור. השם ישראל זה יותר משרוך נעל. קשיה. על הרמב״ם מגירת קידוש השם. עיין בהוצאה של הרב שילת, שהוא מביא תירוצים. אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. לכן גם אצל המון הוא פסול משפחה שיש מומר במשפחה. ואין חוששים אם יש בה רשע גמור. עובר על כל עבירה שבתורה, כל זמן שלא יהיה. חילוניים. הוא לא שומר שבת, כשרות, כלום, כלום, כלום. הוא הבן שלנו. התאסלם? גמר. חורבן עולם. לא מדבר פה נערה שהערבים גונבים ואונסים אותה. לא על זה מדובר. לא, הלך, התאסלם. יכול להתנצר, כן? מה הכוונה על שרוך נעל? של היהודים יש שרוך נעל כזה, ולגויים שרוך נעל אחר. זה אסור בגמרא מסכים? כן, זה גמרא מפורשת, סנהדרין עין דלת. נפסק ברמב״ם. אך קטע דמסנה. לנו יש שרוך שחור, להם יש שרוך אדום. יש כמה שיטות. אבל זה גמרא מפורשת. נו, אז אמרתי, זה הקושיה. הרב שילת מביא את הקושיה, מביא כמה תירוצים. עיין שם. זה לא הנושא שלנו כאן. וכן, דורות הראשונים היו עובדים עבודה זרה בתנ"ך. מלכים עבדו עבודה זרה. ומכל מקום, שם ישראל לא ימירו. היו יהודים. יהודי עובד עבודה זרה. ועל זה נאמר, חבור עצבים אפרים, אנחנו, שהם בחיבור, אומה אחת, ולא נתפרדו להתחבר עם הגויים ולהיות בכללם. מה אמרנו? ישעיהו ממדלת ה. ישעיהו ממדלת. ישעיהו ממדלת ה. זה יאמר לשם אני. וזה יקרא בשם יעקב, רק. זה יכתוב ידו לשם, ובשם ישראל יכנה. הוא יהודי. אז הוא לא מתנתק מן האומה. כל זמן שהקישור לכללות האומה, ולצביונה חי בקרבו. כל זמן שהוא חפץ בכלל באושר והצלחת האומה הישראלית. באופן כללי הוא רוצה טובת האומה. אבל טובת האומה זה שכולם ישמרו תורה ומצוות. זה הוא לא מבין, הוא מבולבל. אבל הוא רוצה טובת האומה. הוא אומר ככה. מדינת ישראל יש ערבים. זו פצצה מתקתקת. כל המקומות שיש ערבים, צריך להיפטר מהם. להעביר את זה למי שאתה רוצה. לסוריה, לירדן, למצרים, או לעשות מדינה עצמאית. הם הורסים אותנו, הערבים האלה. הם הורסים אותנו תרבותית. ונישואין,
וצבאית, ואנחנו במצב בינלאומי לא טוב, שיש לנו מדינת אפרטהייד, שיש אזרחים ככה, יש אזרחים ככה. אז או שאתה נותן להם זכויות אזרחיות מלאות, זכות בחירה, הכל, שזה קטסטרופה, או שאתה מקים להם מדינה, אז תקים להם מדינה. וגמרנו, להיפטר, להיפטר. עדיף לי שליש מדינת ישראל בלי ערבים, מאשר כל מדינת ישראל עם ערבים. אני מפסיק לדבר, כי עוד מעט השתכנעו פה. הוא רוצה טובת האומה. הוא רוצה טובת המדינה. רק הוא מבולבל, השמאלני הזה. אבל הוא הולך לצבא. והוא נהרג בצבא. והוא לא רוצה טובת האומה. מה אתה אומר עליו, בוגד? מה אתה אומר שטויות? הוא מבולבל. הוא לא מבין. יש גם אחרים שלא מבינים, שמוכנים למתווה, למחצה, לשליש ולרביע וכל, גם לאומיים דתיים וגם קצת פה, קצת שם. ואנחנו אומרים, לא מילימטר אחד. הם לא מבינים. מה נעשה? צריך להסביר. הם כבר מסבירים הרבה זמן. כן, בינתיים יש 400 אלף אנשים ביהודה ושומרון. ההסברה מתקדמת. 400 אלף זה הרבה. כולל חרדים. אין להם איפה לגור, אז גרים ביהודה ושומרון. אז אתה רואה, זה מתקדם. לוקח זמן. הם לא מחוברים לאומה. מה אתה אומר, שטויות? רק הוא לא מבין מה זה האומה. אחד לא מבין שהתורה זה האומה, אחד לא מבין שיהודה ושומרון זה האומה, אחד לא מבין שארץ ישראל זה האומה. אז הוא גר בחוץ לארץ, יש כל מיני מבולבלים. אבל הוא רוצה טובת עם ישראל. פעם היה, לא, זה ארצות הברית, תוכנית, למכור מטוסים, זה, ערבים, ערבים מסתמה. הגיב בתקיפות נוראה. אמר אחד מהממשל, אבל אתה נגד מדינת ישראל. ענה לו, זה ויכוח פנימי בתוכנו, אתה אל תתערב. הוא לא רוצה שיהיה פוגרומן. זה ציטוט מאוד מעניין. אל תתערב, מה אתה מתערב? קיצור, הוא מחובר. הוא אוהב את האומה. קצת, הרבה, יותר, ככה או ככה. אז הפתיל לא ניתק מן הסגולה הישראלית. כמובן, אם הוא בוגד, מוסר סודות לאויב, מתנצר, טוב, אז הוא ניתק. יש לפעמים אחד ממיליון יוצא דופן. אפשר להגיד שמישהו ככה, שהוא פועל כאילו נגד עם ישראל הזה, בסוף זה גילוי מילטה שהוא אף פעם לא שייך לעם ישראל? אפשר לומר. יש שאמרו דבר כזה. כשיהודי מתנצר, המשפחה שלה חורבן נורא. אמרו להם, אל תדאגו. זה נשמה נוצרית. זה לא אומר שהם לא נשברים, אבל יש בזה נוחה. זה נשמה נוצרית. כמו שגר צדק, זה נשמה יהודית. נחתה בגוי, מתנצר, זה נשמה נוצרית.
שנחת פה. ואחד אמר, אני צרתי את הרצאה לחילונים להסביר מה זה גיור. אמר, תגיד לו, זה כמו צנחן שנחת על קוצים, על קקטוס. אמר, אני צנחן ונחתתי על קקטוס. ואתה רואה, מן השמיים, למה סידרו לך את זה? עכשיו אתה מבין. זה כדי שיהיה לך משל חי. חי. הספר שבט יהודה. לא. ספר אחר. ספר מוסר. הרמב"ן. המלך אמר לו, מה זה מגיירים? אמר, גיור זה נשמה יהודית בגוף גוי. והתנצרות זה נשמה גויית בגוף יהודי. למחרת, הבן של הרמב"ן התנצר. אמר לו המלך, נו, מה יהיה לו לענות? פרץ בבכי, חזר הביתה בוכה. אמר לו אשתו, למה אתה בוכה? סיפר את הסיפור. אמרה לו, זה לא הבן שלך. נאנסתי על ידי אחד מהשרים. תפס אותי, אנס אותי. לחמתי בכל כוחי, אבל הוא גבר עליי. נשכתי אותו, נשכתי לו את האצבע, ניתקתי לו את הקצה של האצבע. והנה הוא שמור פה באלכוהול, בצנצנת. נקח את הצנצנת, בא אל המלך, סיפר. קרא המלך לאותו שר, בא עם כפפות. אמר למלך, שלום, שלום. שלום למלך, מורידים כפפות. המלך יוותר לי. תוריד כפפות, המלך יוותר. משמר, תורידו לו את הכפפה. מורידים את הכפפה. חסרה חתיכה. אמר לו, ענה לך חתיכה? כשהייתי מתנדב בקיבוץ, בכתפת, רוצים לצנצנת, זה פה. הסיפור הזה, אין לו אימות היסטורית, אבל הוא סיפור יפה, שמובא באחד מספרי המוסר, שכחתי את השם. אולי שבט יהודה, אולי ספר אחר. בקיצור, אז ככה אמרו לפעמים כדי לנחם. זה כזה סודות נשמה. נשמה של גוי נחתה. פרינל חתינן דבר כזה. יהודי שחתה ישראל, שחתה ישראל. עשרת השבטים יצאו. השאלה ההלכתית הכבדה זה ייבום מומר, כלומר, הוא מת, היא צריכה לקבל ייבום או חליצה. אבל האח מומר, הוא נוצרי, הוא מצפצף עליה. עכשיו היא תקוע. מה נעשה? או בימין, ייבום, אח שלה גר ברוסיה, אתאיסט. אז יש פתרון, נותנים לו 500,000 שקל, לא אכפת לו. ייבום חליצה. אבל זה בעיה. אמר רב יהודאי גאון, מומר? הוא גוי. לא צריך ייבום בחליצה. אומר רבי יוסף, לא יכול להיות, לא, לא, אין דבר כזה. אין. אבל רב יהודאי גאון אמר, הוא לא אמר. הוא לא אמר, אני כתוב, לא, לא, לא. הוא לא יכול להיות, הוא היה עיוור בסוף ימיו, לא הוא כתב, אחרים כתבו, והוא לא יכול לבדוק מה כתבו. זאת אומרת, הבית יוסף פה כזה, זה צעקות נוראות. אבל בכל זאת, רב יהודה גאון אמר את זה. ועוד כמה גאונים אמרו את זה. להלכה אין דבר כזה. לפעמים מצרבים את זה בתוך צירוף, שיש ספק ועוד ספק ועוד ספק. כדי להתיר אישה, פעם היה בחור, הוא בא לכותל. כשהוא חיכה לאוטובוס, ישבה בחורה על ידו בספסל. דיברו, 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 התחתנו, חילונים. אחרי שנה אמרו, נבוא לכותל. באותו יום,
להודות לכותל. באו, אותו יום הוא נרצח. עכשיו היא עגונה. ולאח יש רק אח קטן, לא בר מצווה. הוא לא יכול לתת. ונוסף לך, המשפחה אמרה, הוא לא ייתן חליסה ויבום לבחורה, כי בגללך נהרג הבן שלנו. שטויות, אבל ככה אנשים אומרים. ביום המר מצווה, חטפנו את הילד. לא אני, אפו התושבים, חטפו את הילד. הביאו אותו לבית דין, הוא נתן חליצה. ביום המר מצווה. נבצע. ובמשך הזמן הם אימצו את הבחורה, לחזק אותה וכל זה. אפשר לשאול את המשפחות פה, זוכרות את כל זה. אבל זה חידוש, רב יהודה יגאון. אבל עשרת השבטים, עשרת השבטים הנביאים אמרו, זה מסכת יבמות, בגדו, בגידה הלאומית, לאומית ממש, עשרה שבטים. בגדו. גם במצרים, בחמושים, 80% בגדו. אז יש דיון בגמרא, עשרת השבטים. אולי גוי אומר, הרי את מקודשת לי, אולי את ספק מקודשת, כי הוא מסרת השבטים. הולכים אחרי הרוב. אבל אם אני במקום של עשרת השבטים, הרוב הם עשרת השבטים, הרי את מקודשת לי? הרוב זה יהודים? לא, לא. גויים. גילוי נבואי מיוחד, נמחקה הסגולה. זה אין ויכוח. אבל פה זה לא עשרת השבטים, זה מומר בודד. לא, לא, לא סומכים על שיטת רבי יהודה הגאון, אלא רק בצירופים. כן. האתיופים זה תשובת הרדווז, שם משבט דן, זה מיוחד. אבל כל האחרים, בני מנשה וכו' וכו', זה שום דבר, כולם עוברים גיור, כולם ירא שמיים. האתיופים אמרו, גיור לחומרה. לא בגלל שהם לא משבט דן, אלא בגלל שאולי גיירו גויים, והם לא יודעים לגייר. גיירו. אז התערבבו בגלל זה. פעם פה היה בחור, אמר לי, אני מתארס, ברוך השם, עם בחורה אתיופית, ברוך השם. אבל אני כהן. עכשיו אתה מתעורר שאתה כהן? כי צריך גיור לחומרה. לא שמתי לב שהיא אתיופית. הוא לא שם לב. הוא צודק. אמרתי לו, לך לרב הזה. שיפתור אותך, יפתור אותה מגיור. כי גם גיור לחומרה כהן לא יכול להתרתן. חוזר, נו, מה הוא אמר? אמר לי, הרב, תגיד, אתה רוצה שעמוד צעיר? כבר התבטאתי כמה פעמים לטובת האתיופים, כמעט הרגו אותי. אמרתי, אני אטפל. שלחתי פתק שתי שורות לרב יוסף. למחרת, פתק שתי שורות לרב יוסף. הוא לא צריך גיור. בא לישיבה, אמרתי, יש לי פתק ששווה מיליון דולר. הנה כך. כתב הבנים כהנים. מה? כתב הבנים כהנים. הבנים כהנים. הבנים כהנים ולא ספק ושום דבר. גם היה כתוב בפתק. צילמתי את הפתק, שמתי פעם באהבה ואמונה וכו' וכו'. כשהייתי בחתונה שלו, ההורים שלו אמריקאים מאוד מאוד כאלה.
מהחברה הגבוהה. אמרתי, זה לא הפריע לכם, בחור האתיופי? אמרו, בהתחלה כן, אבל התרגלנו, אין שום בעיה. תחת החופה, ופה היה עוד צירוף, היא ביתו של קייס. אצל הקייסים לא הכניסו גרים. הוא עומד שם תחת החופה, לבוש עם מעיל ארוך של פרוות כבשים, עם כובע משונה, ומחזיק ביד מקל עם זנב סוס. עומדים שם כל האמריקאים המכובדים, עם עניבות וחליפות מצועצעות, והוא עם המקל. טוב, אחרי החופה, תחת החופה, גמרו את הברכות, הוא אומר, גם אני יכול לומר איזה ברכה? בבקשה, זה אחרי שברכות. אז הוא מתחיל לצעוק, שאלה בקה שמאלה, גבה, שתקלה, 20 דקות רצוף. וכל האמריקאים מסתכלים עליו, מה הוא אומר? מה הוא אומר? נבוכים לגמרי. איך נהניתי? איזה תענוג. מה הוא אומר? זה בסדר. טוב, הקיצור, השבט דן זה מיוחד. תשובת הרדווז, הצולעה. הגרא, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, להם יש תורה שבכתב, לא תורה שבעל פה, הם הצולע, הם צולעים, הרי הם יהודים. תשובת הרדווז, גם הרב עובדיה יוסף, אמרו גיור לחומרה, שאלתי דיינים, אתיופים באים אליכם לגיור לחומרה? לא, כמעט שלא. לא. לפעמים באים, פעם בגר אחד אומר, אני רוצה גר לחומרה, גר, אתיופי, גר לחומרה. לא, תבוא מוקדם בבוקר למקווה, צריך גר לחומרה. ואני גם רוצה הקזת דם ברית. מזל, אחד מהרבנים, הוא ידע לעשות את זה. הוא אומר לי, תסתכל, אתה חייב לראות. כמעט התעלפתי, כמעט נפלתי במים, התעלפתי. אמר, אתה חייב לראות. בסדר, חייב לראות. זה שום דבר, זה מחט יוצא טיפה. אבל זה לא בשבילי, אני כהן. מה זה קשור כהן? לא משנה. הוא רצה, בסדר. מה זה משנה? אחד אומר, הבת שלי, היא רוצה להתרתן עם אתיופי. אמרתי, מה הבעיה? אבל הוא אתיופיה, מה הבעיה? מה הוא עושה? תלמיד ישיבה. תלמיד טוב? הוא הכי טוב מכל הישיבה. אמרתי, אז מה הבעיה? לא נכון, אתה צודק. אולי אני הבעיה. הוא הכי טוב מכל הישיבה. אז זה בסדר. ידע, אמרנו כמה פעמים. הצבע היהודי האוריגינלי זה אשכרוע, זה. משנה נגעים פרק ב'. אנחנו היהודים לא לבנים כמו גרמנים. תראו איזה גרמני, נגעים גרמני. ולא שחורים כמו כושים, אלא עץ אשכרוע. כזה, זה הצבע הזה. זה הכי יפה, עץ אשכרוע. מה? תלוי, יש כאלה, יש בהירים. בואו נראה פה מי עץ אשכנזי. חלש, חלש. אם הייתה אחת, אתה נראה אשכנזי. שתוק. הוא. אתה הכי יהודי פה. אבל בי שדוד היו לו פנים אדומות. יש גן נסוג, מה שנקרא. טוב. מה שלומך? אז עכשיו באים אתיופים, התחתנו כולם, כולם, בסוף כולנו יהיה לנו צבע אשכרוע. זה טוב לילדים שאוכלים שוקולד, אז רואים שהם גנבו
כי זה פה צבע שוקולד. ועכשיו לא רואים, כי הוא צבע שוקולד. שוקולד עם חלב יהודי, כמובן, אבל זה שוקולד יהודי, צבע שוקולד. טוב, אם כן, אז האתיופים זה מיוחד, אבל כל האחרים, זה סיפורים באוויר, בלי שום ביסוס, בלי שום כלום. יש צאצאי האנוסים מספרד ופורטוגל, זה משהו אחר. יש להם מסורת שהם מאנוסים, אבל גם הם התערבבו. הם צריכים לעבור גיור. כאלה יש הרבה. בצ'ילה, פרו, שם מדינות, יש כאלה. הם צאצאי, אבל התערבבו. עשו, ספרד אמרו, מישהו צאצאי אנוסים מפורטוגל יכול לבוא לספרד חינם. מה זה חינם? לא שהוא לא צריך דרכון, הוא לא צריך ויזה. זה כל הטובה שהם עושים. אז יש שתי בנות שנשואות עם צאצאים, לא אנוסים, ממגורשי ספרד. ראיתי שאחת שלחה לשנייה, יאללה, נוסעים לטיול. הם לא נסעו כמובן. אז הם מגורשים, פיצוי מגורשים, שיוכלו לנסוע לספרד בלי ויזה, וישירו את ספרד, כי יקנו שם, כי ספרד הם במשבר כלכלי. עכשיו התעוררתם. אבל זה אכזרים, רשעים. אז זה מיוחד. אבל כל השאר צריכים לעבור גיור. ולא יקבלו הנחה על הגיור, אבל לפחות אני יודע, אם הוא אומר שהוא מבני מנשה, הוא רוצה להתגייר, זה עוזר לי להאמין שזה גיור, כן. יום אחד בא אדם מרוסיה, רוצה להתגייר, זה לרב גורן, אני רוצה להתגייר, אני אוהב את עם ישראל, אני ברוסיה, עזרתי ליהודים ורימיתי את הקג"ב, וסיפר שעה וחצי, כולם היו מרותקים. אמר רב גורן, כן, כן, ירבו כמוך, וזה. כשהוא יצא, הרים טלפון לשבק, אמר, זה מרגל, ייצרו אותו. וזה היה מרגל. הרגיש שהכל זה בלוף. אז נזהרים. אחד בא מרוסיה, אולי הוא מרגל. רוצה להתגייר, הוא מרגל. טוב, מה אתה, תבדוק עכשיו 400 עולים, מיליון עולים מרוסיה עם מרגלים. ודאי. המוסד בודק אחד אחד. כולם במחשב, אחד אחד. כולם יש רשימות. יהודי, לא יהודי, הכל רשום שם. בודקים, זה... הרוסים הם העם מאוד טוב בריגול. יש רק עם אחד יותר טוב. אנחנו הכי טובים בכל הדברים שבעולם. זה בדוק. אם כן, כל זמן שהוא מחובר אל עם ישראל, לא משנה, חוט, הוא יהודי. הסגולה לא נמחקה. טוב, עד כאן היום. פלוס סיפורים.